כן, הוא היה מאוד סקפטי. עוד לפני שהם עלו לארץ הוא היה סקפטי. גם היא הייתה סקפטית. הם היו משפחה סקפטית. גם באירופה. גם באירופה הוא היה סקפטי. הוא היה צעיר סקפטי, אבל שהם הגיעו לפה הוא היה סקפטי. כן, הוא היה סקפטי שהם הגיעו בארץ בעוני נורא. הוא היה סקפטי. אני זוכרת שהודיעו על זה ברדיו. והוא היה מאוד סקפטי. והיא הכינה ארוחת ערב ונשמעה מאוד סקפטית. הם היו שניהם סקפטים. זה היה עצוב לראות. הוא היה אדם שהיה לו חזון, וזה היה חזון מאוד סקפטי. אנחנו האמנו לו כי הוא היה אופטימיסט. הוא היה גם סקפטי, אבל אופטימיסט גדול. הוא היה אופטימיסט גדול, באמת אופטימיסט גדול. זה היה לא נעים לראות את זה. הלב היה נקרא לך כמה הוא היה אופטימיסט כשכולם לא היו. עוד באירופה. אפילו הוא היה אופטימיסט. הוא היה הולך ברחוב ויכולת לראות בעיניים שלו שהוא אופטימיסט. זה היה מאוד מאוד עצוב. גם היא הייתה אופטימיסט. הם היו זוג אופטימיסטים. עוד שהם עלו לארץ בעוני נורא, אבל עם עצב בעיניים, שהוא היה כל כך אופטימי. הוא בנה את הארץ בידיים שלו. כן, הוא בנה את הארץ בידיים שלו. אנחנו האמנו לו והלכנו אחריו, והוא היה עושה הכל בפרהסיה. הוא היה עושה הכל בפרהסיה. היא הייתה עושה הכל בפרהסיה. הם היו זוג שעשו הכל בפרהסיה. עוד בפרהסיה הם עשו הכל בפרהסיה. ואז הם עלו לארץ. כן, ואז הם עלו לארץ, וזה היה קשה לראות את זה. בעוני נורא, אבל הוא לא ויתר. טוב, היו לו ביצים. אוקיי. הוא היה לו ביצים. הוא היה בן אדם שהיו לו ביצים, גם לה היו ביצים. זאת הייתה משפחה עם ביצים. ואנחנו אמרנו. כן, שאת הארץ הזאת הם בנו עם יותר מזל משכל. הוא היה יותר מזל משכל. הוא היה חרא של בן אדם. עוד באירופה הוא היה חרא של בן אדם. בעוני נורא. וכשהם עלו לארץ, היה לו חזון. חרא של חזון.